שלום ציבור קדוש, היום השיעור יהיה להצחת חברינו וידידנו נפתלי אזולאי ובני ביתו שהצליחו לברכה והצלחה לכל הברכות הכתובות בתורה. מלכנו ואת דמור לציון אדוני מלך אדוני מלך אדוני מלוך לעולם חיים ולמיד ימלוך בכבוד מלך אל האדם אתה אדוני המולך בכבודו אל חי וקיים לוח עלינו אומר לעולם ועד וכל כל מור עשה